לב. תודה. עדי, מה קשור הבלון, טייפי? טוב, חברים, אני מכירה את שי פיקוס, ככה ששתי דקות אני בונה לו סל. או, סניקרס. קודם כל בוסם. זה לא עובד סניקרס. לקחתי. נראה לי שזה הבוסם שישה ברה פעמיים. מזוודות! גם היה עברות. מזוודות תואמות! כמה תיקים. לקחתי. איזה תיק. הבנת? הוא שותה 3 כוסות ביום. ניקח את זה. תגידי, מה עדיף לשיער? לקחתי. זה נראה נוח. נראה לי לקחתי. כדי להריץ אותו לסידורים שלי. קליניק או טסטר? אבל בשטח תונה אם אינני לי מילי. נראה לי טסטר חברה טובה. מרקם טוב. הייתי חייבת לבדוק, אלה עם טרמים. נראה לי סיימתי. סיימתי. ואתה שבת בשמן ציפורניים? כן, כאן פרחוני. כן, תראה איזה יפה הוא. אני חכה לשים הבלון. Let me be your man.